ננסה להבין את הדברים. בספר ממעמקים הוא עומד על דברי המהר"ל, הוא מסביר את הדברים בטוב טעם ודעת. אומות העולם שמדברים על בבל, מדברים על מדי, מדברים על יוון, מדברים על אדום, המלכויות האלה לקחו להם מטרה להשקיע שם השם מן העולם. מבחינתם צריכים לבטל מלכות השם. הם לא מכירים במלכות שמיים, הם מתנגדים למלכות שמיים. הכוונה שלהם גם לעקור מלכות שם שמיים מן העולם. איך אפשר לעקור מלכות שם שמיים מן העולם? לקדוש ברוך הוא יש אומה כאן בעולם, שהאומה הזאת היא המייצגת של הקדוש ברוך הוא בעולם. האומה הזאת נקראת עם ישראל, הקדוש ברוך הוא חתם את שמו עליה, ישראל. וכדי להילחם בקדוש ברוך הוא, מה הם עושים? הם נלחמים בקדוש ברוך הוא, אבל הם לא יכולים להילחם בבורא. אז מה הם עושים? הם נלחמים בעם ישראל. עם ישראל הם המייצגים של הקדוש ברוך הוא בעולם הזה, והם נלחמים בעם ישראל, כאשר המטרה שלהם זה לא ישראל, המטרה שלהם הוא הקדוש ברוך הוא. ולכן כל המטרה שלהם לבטל מלכות השם. אומר המהר"ל, זה האומות האחרות, ישמעאל אינו כן. ישמעאל פועל מכוח אחר לגמרי. ישמעאל, מה שהוא רוצה, להרבות כבוד השם בעולם. הוא פועל מכוחו של הקדוש ברוך הוא ולהרבות כבוד לקדוש ברוך הוא. כותב המהר"ל שכל הפעולות של הישמעאלים, לפני כל פעולה שהם הולכים לעשות, שם השם שגור על פיהם. כי הם הולכים לרצוח, הם מזכירים שם שמיים לפני זה. כשהם בונים לעצמם צבא, הם קוראים בו את שם השם. הוא לא נקרא צבא הגנה לישראל, הוא נקרא חיזבאללה, חיל השם. כל דבר שהם עושים, אומר המהר"ל, הם מזכירים בו שם שמיים, כי הפעולות שלהם יונקות משם השם. כותב הרס"ג בביאורו בספר דניאל שהקרן הזעירה הזאת שעיניה כהן אדם, אומר, הפה שלהם הוא פה גדול, פום רברבן. כותב הרס"ג, מה זה פום רברבן? הפה שלהם הוא פה גדול בגלל שהם מאזכרים שם שמיים בכל דבר שהם אומרים. אין להם משפט בלי להזכר שם שמיים. בואו נתבונן עד כמה האמונה שלהם בבורא חזקה. פרשת שבוע שעבר קראנו שאברהם אבינו בשלישי למילתו רואה שלא באים אורחים. הוא יושב על פתח האוהל, מחכה שיבואו אורחים. פתאום הוא רואה שלושה מלאכים. כתוב בחז"ל שהמלאכים האלה נראו בדמות ערבים. כך כתוב בחז"ל. אברהם אבינו רואה אותם, מה הוא אומר להם? תלכו בבקשה, תרחצו את הרגליים שלכם. יוקחנה מעט מים ורחצו רגליכם. שואלת הגמרא, למה אמר להם לרחוץ את הרגליים? אומרת הגמרא, כסבור שהם ערבים שמשתחווים לאבק רגליהם, והקפיד שלא להכניס עבודה זרה אל ביתו. שואל הספר ממעמקים, איזה מין שיגעון זה להשתחוות לאבק? להגיד שהאבק זה האלוהים שלי? זה משוגע. יש אחד מאמין בשמש, הוא, יש לו מפעל למכונות ייבוש, הוא יודע שיש שמש, אז הוא מאמין בשמש, אם יבשת לו, אז הוא מאמין בשמש. אחד מוכר לוקסים, אז הוא מאמין בירח, שיש חושך, הוא יוצא יותר בנסה. אחד מאמין בדולר, זה האלוהים שלו. אחד מאמין במפעל הפיס, כל אחד יש לו אלוהה שאליו הוא סוגד. אבל להשתחוות לאבק ברגליים, איזה מין שיגעון זה? אומרים רבותינו, דע לך, זה בכלל לא שיגעון. זה מסמל על אמונה מוחלטת בבורא יתברך. שמה? הם מאמינים שהאבק שיש להם על הרגליים, גם זה נעשה בציוויו של הבורא, שהם צעד אחד שהם עושים בלי הכוונת הבורא. הדבקות שלהם היא דבקות כל כך מוחלטת, שמשתחווים לאבק, אומר, הנה האבק הזה זה מהקדוש ברוך הוא, בוא נשתחווה לזה. האמונה של הישמעאלים היא אמונה כל כך חזקה, שהשם שלהם, שהשם של הקדוש ברוך הוא חקוק בשמם. היהודי קורע ומשתחווה, דיברנו בשבוע שעבר. משה תיקן להם לישראל שלוש תפילות ביום. למה?
הוא ראה שהתבטלה השתחוויה של הביקורים, עמד ותיקן להם שלוש תפילות ביום שנאמר, בואו נשתחווה נכרה נברכה. שלוש פעמים ביום אנחנו קוראים באהבות תחילה וסוף, בהודעות תחילה וסוף. אתם יודעים שהמלכות הזאת, המלכות שנקראת מלכות ישמעאל, הם לא מסתפקים בשלוש קריאות ביום. בשבילהם זה יום כיפר כל יום. אנחנו מתפללים ביום כיפור חמש תפילות ביום. הם אומרים, אצלנו כל יום יום כיפור. אנחנו מתפללים חמש תפילות ביום. אין להם שום בושה להתפלל. באמצע דיזינגוף, באמצע אלנבי, פותח שולחן, הופ, הוא על הרצפה. אין לו חשבון לאף אחד. יהודי מסתכל לו מרגע שקיעה, איפה אני אמון? איפה אני אחפש? לא מה, אני פה מסתכל, שקעו עליי. אני הולך מאחורי הזה, הוא בא מאחורה, זה גידוש שאני מחבל. הוא רץ לפה. הערבי אין לו חשבון. קורע על הרחוב, מוציא משטח, משתחווה, מוריד הנעליים, הוא כבר על הרצפה. אתה מסתכל, אין לו שום דבר. הוא דבוק בבורא יתברך. הישמעאלי דבוק, כי המהות של ישמעאל זה אמונה בקדוש ברוך הוא. אומר בלעם הרשע, אוי מי יחיה מסומויי. היכולת של ישמעאל הוא להגיע להכרה, להכניס בהכרה את היסוד של האמונה בקדוש ברוך הוא. באים רבותינו ואומרים לנו, בוא ותראה, כאשר הגר הייתה בצרה, מה היא עשתה? התפללה. בא אליה המלאך ואומר לה, כי שמע השם עליונייך, הקדוש ברוך הוא שמע לתפילה שלך. מאיפה אנחנו לומדים שגדולה תפילתו של החולה על עצמו יותר מתפילת אחרים עליו? מישמעאל. וישמע השם אל כל הנער. מכאן אומרים חז"ל שתפילתו של החולה על עצמו יותר מתפילת על אחרים. ישמעאל, הוא מתפלל לקדוש ברוך הוא, המאמין הגדול שנקרא ישמעאל. באים רבותינו ואומרים, הכוח שיש לישמעאל זה הכוח של הזכרת שם השם. פום רב רבן, יש להם פה גדול להזכיר שם שמיים ולהשריש שם שמיים. מתי גובר כוחם? מתי הכוח של ישמעאל מתעצם? כאשר הכוח של ישראל יורד. כאשר האמונה בקדוש ברוך הוא יורדת, מתעצם הכוח של ישמעאל. משה רבינו לפני פטירתו שולח נבואה לעם ישראל, שירת האזינו, שהרמב"ן כותב עליה שהיא המסר לדורות כיצד אנחנו נתקדם ונגיע עד בואו של משיח. אומר משה רבינו, ונקרא את הקטע מהרמב"ן, הנה השירה הזאת השירי בנו לעד, אמת ונאמן, תגיד בביאור כל המוצאות אותנו. כל מה שיקרה לנו, אומר הרמב"ן, נמצא בשירת האזינו. אומר הקדוש ברוך הוא, אין דבר שאני לא אחראי לו. אם אתם תחשבו לרגע שהכוח שלכם עשה לכם את זה, יש לכם כוח, הם קינאוני בלא אל. אתם לא סומכים על הקדוש ברוך הוא, אתם סומכים על עצמכם, חכו חכו. אני אקניהם בלא עם, בגוי נבל אחיסם. אני לא אשלח לכם עם גדול, אשלח לכם כאלה קטנים, חבורות קטנות של פשע, יעשו ממכם צחוק. אתם עם גדול, יש לכם לוויינים בשמיים, יש לכם מה שאתם רוצים, עיניים על הגולן. הם יבואו עם טילים קטנים, קסאמים, אתם לא מצליחים להילחם בהם. הם עושים ממכם קרקס, אתם שמים יחידות שמסתובבות בתוך עזה, מתוך בית ספר הם יורים עליכם. אתם לא מסוגלים להתגבר עליהם. למה זה? כי אתם בוטחים בכוח שלכם. אתם לא מחשיבים אותי. הם קינוני בלא אל, הם לא מחזיקים את שם השם על פניהם. אני אקניהם בלא עם, אני אשלח לכם חבורות של פשע ורשע שכלום אין להם, אבל הם יגברו עליכם, אתם לא צריכים לגבור עליהם. כותבים רבותינו, היסוד הזה של מלכות ישמעאל מהווה כמשקל נגד לישראל.
וככל שעם ישראל יגביר את אמונתו בבורא, ככל שעם ישראל שם שמיים ישגור על פיו, כך ירד בכוחו של ישמעאל ויפחת. אומר לנו הרמח"ל, סליחה, רב חיים ויטל, בסוף הביאור שלו בתהילים: לולא השם שהיה לנו בקום עלינו אדם, בגלות ישמעאל עתידים להצר את ישראל צרות קשות ומשונות לא נראו כמותם, ואנחנו לא נדע מה נעשה, אי אפשר להתגבר עליהם. אין לנו תקווה, כותב רב חיים ויטל, זולתי שנפתח בשמו הגדול יתברך שיושיענו מידם. רק בתוכן בקדוש ברוך הוא, זה מה שיושיע אותנו. כותב רב חיים ויטל ומסיים דוד המלך את הפרק: לולא השם שהיה לנו בקום עלינו אדם. איך הפרק מסתיים? עוזרנו בשם השם עושה שמיים וארץ. רק העזרה של הקדוש ברוך הוא שנגיע, שהעזרה ממנו, אם אתה תחזק את האמונה שלך, מלכות ישראל תגבר על האמונה של מלכות ישמעאל, ואז יצמח לו משיח צדקנו. בא דוד המלך בתהילים ואומר לנו, בוא תראה, עם ישראל נמצא בתוך ארץ ישראל, ארץ קטנה, אבל כל האויבים מקיפים אותה. אין לך מסביב שום מדינה ידידותית, שום דבר. אין לך אחד ידידותי בסביבה, לא, לפחות יהיה לך גבול אחד עם, אני יודע מי, ארצות הברית, שיהיה לך פחות איזה חבר פה בפינה, כלום. פה סוריה, פה ירדן, פה מצרים, ים, אין כלום. גם טורקיה שהמצאת צעד, פעם אחת נכנסת לשטח של האוויר שלהם, אתה כבר צריך להתנצל. בלי חבלה, טעיתי בדרך. חבר שלך, מה אתה מתנצל? ככה אתה נצל, סליחה, לא התכוונתי. אומר לך דוד המלך, בוא אני אלמד אותך מה מחכה לך. סבוני כל גויים סבבוני, מסביב לארץ הקודש מקיפים אותך גויים. איך אתה יכול להתגבר עליהם? בשם השם כי המילם. תזכיר שם שמיים תקדוש אותם. המילה מלשון קדישה. אם אתה תאזכר שם שמיים תקדוש אותם. סבוני גם סבבוני. לא רק שמסביב יש לך גויים, בתוכך יש לך גויים. חוץ מהסבבוני יש לך גם סבוני. יפו, תל אביב, פקיעין, כל המקומות, שלא תחשוב שיצאת בשקט. פה בתוך הכיפוני הזה יש לך פה בתוך הסבבוני. איך תתגבר עליהם? מה המשטרה עושה בלילה? פשיטה, תבוא בלילה לפקיעין, תעשה אמבוש. הם לא יודעים שבמשטרה חצי מהשוטרים שם בצפון הם ערבים. הם ישמרו את זה בסוד? אח שלו הוא ראש הקנוניה בפקין. מכין לו בלי עין הרע 8 מסעיות עם בלוקים. מעלים את זה לגגות, רק באה המשטרה. כולם זורקים עליהם אבנים, ברחו משם בבושת פנים. מה אתה חושב? ערבים טובים. יורים רק מתוך שמחה. סבוני גם סבבוני, אומר לך דוד המלך. בתוכו! איך תגבור עליהם בתוכו? בשם השם כי המילם. הכוח שלהם זה שם השם, תזכיר שם שמיים, תקדוש אותם. אומר דוד המלך, תראה מה זה. סבוני כדבורים. אתה יודע מה זה דבורה? רש"י בתחילת ספר דברים מסביר מה זה דבורה. הדבורה יודעת שהיא הולכת למות, עוקצת אותך ומתה, אז למה את עוקצת? אין, זה הטבע שלה, לא יכולה לא לעקוץ. תמותי, תמותי. סבוני כדבורים, שהידים. אתה יודע שאתה מת, בשביל מה אתה עושה את זה? הוא לא יכול. הוא לא יכול, זה החיים שלו. אומר דוד המלך, סבוני כדבורים, איך תכתוש אותם? בשם השם כי המילם. ולפני שהוא הולך לפוצץ, הוא מחבר את המגעים של זה, הוא צועק, אללהו אכבר, טרף ומתפוצץ. מתי צעקת פעם אחרונה או השם או אלוקים בסופרמרקט? יגידו לך, רחמון לסתם, בוא נאשפד אותו. למה? תראה איך הם מאמינים, הם לא מתביישים מכלום. למה אתה מתבייש? למה שם שמיים לא שגור על פיך? זה הכוח שלהם. אומר הגאון מווילנה, אלה ברכב. יש כאלה שבאים ברכב, יש להם עוצמות, סקיוקים, פנטומים, טילים. יש כאלה באים עם סוסים.
אין לה שום דבר. חמורים על ארבע, יורים קסאמים. מה זה הקסאמים? אתה מספק להם את הדלק לקסאמים, זה הרי לא יכול להוג בלי דלק. אתה ממעבר ארז מעביר להם דלק, מעביר להם חשמל, מספק להם ברזל, הם מכניסים חומר נפץ, זורקים עליך. בגוי נבל אחיסם, הם מנובלים, הם מנובלים. תיתן להם, תיתן להם, יזרקו עליך. אתה לא מבין את הכוח שלהם. אומר הקדוש ברוך הוא, הם כינוני בלא אל. אתה לא תזכיר שם שמיים, כי אסוני באבלהם ואני אקניהם בלא עם. בגוי נבל אחיסם. כבר תחליט להוריד את השלטר, יבוא מזוז, יגיד תדליק. שימשיכו לזרוק, נראה אותו אם היה גר בשדרות, איך היה מדבר. הוא גר ברחביה, לא אכפת לו. בכניסה לשדרות יש כבר שלט, אני גר בשדרות כי קסם לי. זהו, הראש הם התרגלו כבר. בא ישמעאל ואומר, הכוח של ישמעאל מהו? מאיפה הוא יונק את הכוח שלו? אומר הקדוש ברוך הוא להגר, תדעי לך שאת תלדי בן שיהיה פרא אדם, חיה רעה מלסתם את הבריות, חיה טורפת. מודה היא הגר לקדוש ברוך הוא ואומרת, הגם הלום ראיתי אחרי רואי, איזה בשורה נתת לי, איזה בן צעצוע, אני מגדל את ג'ונגל בבית. כן, הקדוש ברוך הוא מבשר לה, תדעי לך שאני נותן לך את המשקל כנגד ישראל. הם מהווים את האנטי נגד ישראל. הם יזכירו שם שמיים, עם ישראל לא יזכיר, הם יגברו עליהם. אם עם ישראל יזכיר שם שמיים, אז תדעי לך שאתם תיפלו. מסיים את פרשת השבוע שלנו, פרשת חיי שרה, בפסוקים על פני כל אחיו נפל, בשעה שעם ישמעאל ייפול, כי אנחנו נאסר שם שמיים, ואלה תולדות, כותב בעל התורים, כשהם ייפלו, אז יצמח מלכות בדוד. בשעה שאנחנו נזכיר שם שמיים, הכוח של ישמעאל ייפול, וכשהכוח של ישמעאל ייפול, הכוח של ישראל יקום. ואז בעזרת השם נזכה לראות בבואו של משיח צדקנו במהרה בימינו אמן ואמן. וחנן בן עקשיא אומר, רצה הקדוש ברוך הוא לזכות ישראל, לפיכך יבא לנו תורה ומצוות, שנאמר, אדוני חופץ למעתיקו, ידי תורה וידיר.